פירות יבשים, אבל אני עסוק, אז אני אתן לעוזרים הנאמנים שלי לעשות. דובדבנים, שזיף, מישמיש, תמר, קנה, אננס, וזהו. חותכים את הפירות היבשים דק דק. אנחנו צריכים למלא בכוס פירות יבשים. הם לא פצוצים, הם לא דקים. דקיקים מספיק. דקיקים מספיק. די. אני לא רוצה לקרות יבשים. לקערה מכניסים כוס פירות יבשים, כוס סוכר אצלנו, קולה, בוחרים, רצונים קצת, חצי כוס מתפוזים, את כל. עכשיו כנף ואבקת אפייה. שתי כוסות קמח, ארבע ביצים וכוס אחת של שמן. קודם אחר כך את הכוס שמן. אמא, את מכניסה את זה למחשב? כן. אפשר לבקש מהערב כל שלא ירושם. מעבירים את התערובת לתבנית אפייה. תבדילי להרים רק להרים, אני מבלגת. אוי, לא לאמצע. מכניסים את התבנית לתנור ל-40 דקות.